המרובק ישיר בית הספר לטיסה. ישנם רגעים בהם רעש מנועי הסילון, התפורה הנהדרת של השקיעה, יחד עם המוזיקה, יהיו התמונה האידיאלית. הרגעים הבאים יהיו כאלה. קט חיל אוויר עם השיר תמיד יחכו לך, והצוות האווירובטי שלנו. הבמה לרשותכם. ואני מחכה לך, אוי ילד שלי בעולם, ציפור אדם כמו כולם, מחפש את האופק, האופק. כל מטוס שטס בשמיים,